הצרפתי. כדור. ועכשיו העניינים בינו לבין אמיר שלח מתחממים מאוד. אורי אוז, אני צריך לעצר את צעדיו. שוב, חילוץ כדור של לירון זרקה. הכדור הולך ליניב קטן. לשחקן הזה הייתה אופציה של עונה שלישית, הוא לא מימש אותה, וטוענים בכפר סבא שהוא פשוט ברח להם מבין האצבעות. בינתיים זרקו עדיין לא הגיש ביחד עם עורכי הדין שלו כתב הגנה. וזהו זרקו שעכשיו זוכה בכדור. יש סימון של הרצג, הוא רואה את הסימון הזה. ז'אנו מתערב, הכדור מגיע לשבחון. הרצג עכשיו, מנור חסן לידו, הרצג מנסה להפתיע וחובש! איזה ש... מסתיים בטקו. זהו אוהד קדוסי שמנסה להגיע לכדור. אוהד קדוסי, אחד השחקנים היותר מעניינים בסגל של יוס. 32 שערים בכל המסגרות, 22 בליגה, עוד שלושה. סאביץ'. זרקו לפני קמנן, כדור של הצהובים. תודה סיוון, זהו קפילוטו. מאבד את זה לנימני. זרקו זוכה בכדור, ביטון! לא מצליח לעקוף שם את זרקו. שיטרית עם ההגבהה הזו, העדיפה של זרקו, לויטה יוצא ולוקח. עכשיו דוארטה, בוא נראה אותו מול זרקו, אבל זרקו מכיר טוב יותר מכל אחד אחר את השטיקים של דוארטה. הנה דוארטה! כדור מגיע לאתר. 10 דקות כאן באצטדיון בהרצליה, 1-0 להפועל כפר סבא, טולדו מנסה את הבעיטה. הרצליה, אליאב לא מגיע אל הכדור הזה, חוץ של הכחולים. מה קורה אצל כפר סבא עכשיו? גם כפר סבא מבולבלת? ביטון היה צריך למסור כדור יותר מדויק לטולדו. פטי שעכשיו מנסה התקפה עם טרטצקי. טרטצקי מוסר טוב לקמנן. טולדו רוצה את הכדור אליו. עוד קרן של מכבי הרצליה. כשארפילים הגיעו כאן לביקור באצטדיון בהרצליה, עננים שמכסים כאן את האצטדיון בדקות האחרונות, מקבל את זה בחזרה, יש לו את קמנן. מה עושה אדרי? אדרי מנסה להשתחרר לביתה, אבל אדרי פשוט מסבך את ההתקפה. את עתידה העונה מהשבוע הבא, מפגשים עם בני יהודה. בינתיים זרקו מנקה את הרחבה של לויטה. בשבוע הבא בני יהודה, לאחר מכן הפועל פתח תקווה והכוח עמידה רמת גן בזו אחר זו. בוזגלו עכשיו רוצה מסירה באגף הימני, מנסה שם לברוח, לא מקבל. זה בכל מה? בוריאן לא מגיע, זרקו לפניו. בוריאן מנסה להגיע. בוריאן בוקולי רוצה, בוקולי מקבל, בוקולי מוסר. אנדרסון מתערב שם, זרקו מקבל ממנו בחזרה, מחפש את קולאוטי. וגם אסי בלדות שם. והנה ההזדמנות של דוארטה! קרן. יש בעיה לבני יהודה בחלק ההתקפי, הכל שבלוני, הכל לא עומד. יש בעיטת עונשין, לא עושים תנועה, כולם עומדים. אבל זרקו עוצר אותו.
אנטבי משאיר את זה לתואמה, עוד פעם אנטבי, זרקו בא אליו, כדור חוזר לתואמה, הנגיעה האחרונה של אנטבי, כדור יהיה של כפר סבא. מאיר, אנחנו רואים את האגף השמאלי מאוד מאוד דומיננטי. זרקו, אלו גבונה, הנגיעה האחרונה של אלו גבונה. אוגבונה לבד בהתקפה, נבלם אצל זרקו, לדאגו, אוגבונה מטר שמאלה, יכול היה להגיע לכדור, זה שוב לשלוח את בדיר, סבירה טובה של זרקו, משחק טוב מאוד של זרקו. וולינגטון, זרקו לישראלביץ', בוא נהיה עם שכטר עכשיו שמנסה לבעוט, הכדור הזה מורחק אותו מאחור, עכשיו מחליף מסירות עם אופיר חיים, שכטר כבר בתוך הרחבה, הכדור נשאר אצל זרקו. מה שלך מציק שאני מבין זה הקהל של הפועל כפר סבא. אופיר חיים נעצר אצל לירון זרקו, מרין מגיע לכדור, אלין סומבו שבועט, הכדור נעדף. דדי בן דיין וזרקו אל הכדור הזה. זרקו מגיע ראשון, אלי אבואה. קיבל כאן את העצה של ארז זטלמן, הכוון שמסמן לו. בוא נהיה עם אופיר חיים, הכדור שלו לעבר שכטר, אבל הכדור הזה יוצא לקרן. זהו כדור קרן לזכות מכבי נתניה. זרקו הוא זה שנגע האחרון בכדור. בן לוזי מההגבהה. חילוץ טוב של זרקו. הכדור הזה יוצא לחוץ.